ולטר בנימין, מבחר כתבים, כרך א', המשוטט. ילדות בברלין, סמוך ל-1900. פארק טירגרטן. לא להתמצא בעיר, אין זה אומר הרבה. אך לטעות בעיר, כשם שאדם טועה ביער, לכך דרוש אימון. כאן צריכים שמות הרחובות לדבר אל הטועה, ככל התבקותם של זרדים יבשים. וסמטאות פנים העיר צריכות לשקף לו את שעות היום בבהירות של גיא ערים. אומנות זו למדתי במאוחר. היא הגשימה את החלום אשר סימניו הראשונים היו מבוכים על דפי הנער הסופג של מחברותיי. לא, לא הראשונים. שהרי לפני אלה היה אחד, אשר האריך ימים אחריהם. הדרך לתוך מבוך זה, שלא חסרה לו האריאדנה שלו, הובילה על פני גשר בנדלר, אשר כמרונו הרך נעשה בעיניי לצלע הגבעה הראשון. לא רחוק ממרגלותיה מצווה המטרה, פסלי פרידריך וילהלם והמלכה לואיזה. הם התנסו מתוך הערוגות על גבי בסיסיהם העגולים. כמרותקים על ידי פיתולי קסם, שרשם לפניהם זרם מים בחול. אך במקום לפנות אל השליטים, העדפתי לפנות אל בסיסיהם. שכן, מה שהתרחש שם, אף אם הקשרו לא היה ברור, היה קרוב יותר. בייחודו של מבוך זה, הבחנתי מאז ומתמיד, על פי הרחבה הגדולה, הסתמית, שלא גילתה אף בסימן כלשהו, שכאן, מרחק צעדים ספורים ממסלול הקרקרות והמרכבות, נם לו החלק המוזר ביותר של הפארק. רמז לכך נתגלה לי עוד בתקופה מוקדמת מאוד. כאן, מסתבר, או לא רחוק מכאן, חנתה, מן הסתם, אותה אריאדנה, אשר בקרבתה תפסתי לראשונה, על מנת ששוב לא אשכח לעולם, עת שנפל בחלקי, כמילה, רק כעבור תקופה ממושכת, אהבה. אך תכף, ליד מקורה של זו, הופיעה המטפלת, שכיסתה עליה כצל צונן. וכך, הובטה בעיניי דמות הפארק הזה, הפתוח לכאורה לילדים יותר מכל פארק אחר, גם על ידי דברים קשים נוספים, דברים שאינם בני ביצוע. מה נדירות היו הפעמים שהצלחתי להבחין בין הדגים שבבריכת דגי הזהב? מה רבות הבטיחה שדרת ציידי החצר, בזכות שמה? ומה מעט קיימה? תכופות כל כך חיפשתי לשווא את השיחים שבתוכם ניצב קיוסק בעל צריכונים אדומים, לבנים, כחולים, בסגנון אבני פלא. אדמה נכזבה מדי אביו, אהבתי החוזרת, לנסיך לואי פרדיננד, אשר למרגלותיו צמחו הקרקומים והנרקיסים הראשונים. זרם מים שהפרידני מהם הציבה מחוץ לטווח נגיעה, כאילו עמדו תחת מכסה זכוכית. רק הור כזה, בלב היופי, עשוי היה להיות בלקרקע צמיחה לנאצל. ואני, תפסתי מדוע נאלצה לואיזה פון לנדאו, שבחוגה ישבתי עד שמתה, לגור על חוף הלוצוב מול הסבך הקטן, שהניחה למימי הנחל לטפל בפרחיו. מאוחר יותר, גיליתי פינות חדשות.
הלוטרה. כפי שאדם יוצר לעצמו תמונה על טבעו ומהותו של פלוני, על פי הדירה שבה הוא מתגורר ועל פי הרובע שבו הוא שוכן, כך נהגתי אני לגבי החיות בגן הזואולוגי. מן היענים אשר ניצבו בשורה על רקע ספינקסים ופירמידות, ועד להיפופוטם, אשר שכן בפגודה שלו כמו רב מג, העומד להתמזג כל כולו עם השד שאותו הוא עובד. כמעט שלא הייתה חיה שאת משכנה לא אהבתי, או שממנה לא יראתי. נדירים יותר היו אלה אשר עצם מיקומו של הבית העניק להם איחוד כלשהו. בעיקר תושבי הספר. אותם חלקים שבהם גבל הגן הזואולוגי, בבתי קפה או בשטח התערוכה. אך מכל הדיירים של אזורים אלה הייתה הלוטרה ראויה ביותר לתשומת לב. משלושת השערים היה זה שליד גשר ליכטנשטיין, הסמוך אליה ביותר. בשער זה השתמשו פחות מכל. הוא אף הוביל אל האזור היותר זנוח של הגן. השדרה, שקדמה שם את פני המבקר, דמתה. בחדורים הלבנים של פנסיה, לטייל את הזובה באיינזן, או במרחצאות פרמונט. וזמן רב, בטרם, קילתה רגל אדם ממקומות אלה, והם נהפכו לאתרי עתיקות, ואף יותר מן המרחצאות החמים הרומים. ולטר בנימין, כרך א', המשוטט.